תעביד אלוהי כמו שגרתי השבוע, אני פה במטבח, ערב שבת, תחנות לשבת, טעימות, פתאום מקבל הודעה על אישה, אם חד הורית בקהילה שהרופאים לצערנו מרימים ידיים, אני בטוח שכולם איכשהו מכירים מישהו, מישהי, קרובים של מישהו שגם במצב לא פשוט, ולא יודע, זה הביא אותי לפרופורציות ולמחשבה שצריך לעשות פה משהו בשביל לשנות את המציאות הזאת, להגיע לעולם הזה של הבריאות, של השלום, העולם הגאולתי. הרבי אומר לנו שזה לא בשמיים, זה הדור שלנו, וכל מעשה קטן שאנחנו עושים יכול לשנות את זה. השבוע היה ההזכרה של הרבנית חיים מושקה, אשתו של הרבי, שאלו אותה פעם מה הרגע השיא בחיים שלה. אז היא לא אמרה חתונה או דבר אחר, אמרה שרגע השיא של החיים שלה זה הרגע הזה כאן ועכשיו. אז בואו נעשה מאמץ, לעשות עוד צעד אחד, את המעשה שיכריע את הכף, צעד קטן לנו, צעד גדול לעולם, לגאולה בקרוב ממש. שבת שלום, משיח נאור.